מה קורה חברים? אז הסרטון היום מיועד לכל מי שהתקין פעם על קונן חיצוני או דיסק און קי את מערכת ההפעלה Windows 11 או Windows 10 ולאחר מכן גילה שפתאום נעלמו לו מאותו קונן חיצוני כמה ג'יגה טובים. אז יש לי ביד דיסק און קי של HyperX בנפח של 128 ג'יגה שעליו התקנתי את קובץ ההתקנה של Windows 11 ומיד לאחר ההתקנה נפח האחסון שלו ירד ל-32 ג'יגה בייט שזה בסדר, קיבלתי את זה. אחרי שסיימתי להתקין איתו את מערכת ההפעלה פירמטתי אותו והוא עדיין נשאר 32 ג'יגה ולא חזר לנפח המקורי שלו. אז בסרטון הזה אני אסביר לכם איך להחזיר לדיסק און קי שלכם את כל הג'יגה בייטים האבודים. בואו נתחיל. אז קודם כל אני מחבר את הדיסק און קי שלי למחשב כדי שתוכלו לראות שבאמת מותקנת עליו ההתקנה של מערכת ההפעלה Windows 11 ושבאמת נפח האחסון ירד ל-32 ג'יגה. בואו נחבר. יופי, זיהה. וכפי שאתם רואים יש לי כאן שני קוננים, C ו-D, ואת קונן E, שזה בעצם הדיסק און קי שלי, שנפח האחסון שם עומד כרגע על 32 ג'יגה. אם אני נכנס לזה, אני יכול לראות בעצם את כל ההתקנה של Windows 11, כל קפצי ההתקנה וכן הלאה, ואם אני עכשיו יפרמט אותו או יתחל דרך Windows, בואו נעשה שנייה איתחול, קליק ימני, התחול. כפי שניתן לראות, הקיבולת המקסימלית כרגע היא 32 ג'יגה. אין לי אפשרות אחרת, והדיסק און קי הזה הוא בנפח של 128 ג'יגה. עכשיו, מערכת הקבצים היא ברירת מחדל FAT32, אני יכול לשנות את זה ל-NTFS, XFAT וכן הלאה. ואוקיי, אז אם אני עושה התחול, בוא נבחר סתם ב-NTFS, נתחיל, אישור. ההתחול הושלם. עכשיו בואו נחזור שוב לקונן ונראה מה נפח האחסון החדש שלנו. אוי, אתם רואים עדיין נשאר 32 ג'יגה, הוא לא חזר ל-128 ג'יגה, ואם אני אכנס אליו אני אראה בעצם שהוא ריק, אין אף קובץ בפנים, מחקתי הכל. עכשיו איך מחזירים את כל ה-128 ג'יגה שהיו בדיסק און קי הזה בחזרה? בואו תראו. ניגשים לכלי שמובנה בווינדוס 11 שנקרא ניהול דיסקים או דיסק מנג'מנט, אם מערכת הפעלה שלכם מוגדרת בשפה האנגלית, ואפשר להגיע לכלי הזה בשתי דרכים, אחת ארוכה, אחת קצרה. הדרך הקצרה היא דרך חלונית החיפוש, פשוט את המקלידים כאן דיסק mgmt.msc, וכמו שאתם רואים יש כאן את הכלי שמופיע בתוצאות החיפוש. אם נלחץ enter זה יפתח לנו את הכלי הזה, ניהול דיסק, ואפשר להגיע אליו באמצעות דרך נוספת. אם אני אלחץ קליק ימני על האייקון של המחשב, מחשב זה, הצג אפשרויות נוספות, ויש לי כאן אפשרות בשם ניהול, אני לוחץ עליה, ובחלון שנפתח אני לוחץ על ניהול דיסקים. עכשיו בחלון הזה אתם רואים את כל הכוננים שיש לי בתוך המחשב, אם זה כוננים וירטואליים או כוננים פיזיים. עכשיו בואו נגלול שנייה למטה, ואפשר לראות כאן שהוא זיהה 32 ג'יגה והקצה אותם לכונן, ויש עוד 85 ג'יגה שהוא לא זיהה או לא הקצה אותם, ועכשיו אנחנו צריכים בעצם לחבר בין שני הנפחים הללו ולאחד אותם לנפח המקורי של הדיסק און קי שהוא 128 ג'יגה. אז איך עושים את זה? פשוט לוחצים קליק ימני על הנפח שהוא הקצה, לאחר מכן לוחצים על מחיקת אמצעי אחסון. עכשיו שימו לב להערה מאוד אבל מאוד חשובה, שימו לב שאתם לא מוחקים אף קונן אחר במחשב שלכם אלא את הקונן של הדיסק און קי, בסדר? זה חשוב מאוד שלא תמחקו לי פה שום קונן אחר שיש לכם עליו קבצים או מידע חשוב. אם אתם לא יודעים איך לעשות את זה, או אם אתם מסתפחים, או אם אתם חוששים, תפנו לחבר שמבין, לטכנאי מחשבים וכן הלאה, על אחריותכם בלבד חברים. אוקיי, אז אני לוחץ על כן, שימו לב מה קורה עכשיו. הנפח חזר לנפח המקורי, יש לי כאן 117 ג'יגה שלא הוקצו. עכשיו אני צריך מזה לבנות קונן חדש ובעצם ליצור קונן חדש, אז אני לוחץ על זה, קליק ימני, אמצעי אחסון פשוט חדש, ונפתח לי כאן אשף אמצעי האחסון הפשוט החדש הבא. בחלון הבא אתם מגדירים את גודל אמצעי האחסון במגבייט, אז כמו שאתם רואים זה המקסימום 120 ג'יגה הבא. בחלון הבא אתם מקצים את אות הקונן לפי העדפה שלכם, F, A, B, G, פה נבחר ב-F, הבא. וכאן בחלון הזה אתם בוחרים את מערכת הקבצים, גם לבחירתכם, גודל יחידת הקצאה, בזה אל תיגעו, ותביא את אמצעי אחסון. אתם יכולים לרשום כאן את השם של הקונן, אמצעי אחסון חדש, או כל שם אחר שאתם רוצים. בואו נרשום כאן Y4PC, והבא, תשאירו את הסימון בהתחול מהיר, והבא, סיום. ומיד לאחר מכן נפתח לי הקונן החדש של הדיסק און קי. בואו נראה את זה כאן בצורה הרבה יותר טובה. קודם כל בחלון ניהול הדיסקים אתם יכולים לראות שהוא מופיע כאן, קונן עם האות F בשם Y4PC, 117 ג'יגה. בואו ניכנס למחשב ואתם יכולים לראות שכל הנפח חזר אליו והכל טוב, הכל בסדר, נוכל להיכנס אליו, להעתיק קבצים. בואו נעתיק את הסרטון הזה והבעיה נפתרה חברים. אז זהו חברים, עד כאן הפעם, אני מקווה מאוד שעזרתי לכם. אם
אם כן, אתם מוזמנים לרשום לי את זה בתגובות של הסרטון, ולא לשכוח כמובן לתת לייק לסרטון ולרשם לערוץ. יאללה, אוהב אתכם. ביי ביי.